היי, שלום לכולם, מה שלומכם? היום אני שמח להכין מתכון, או ליתר דיוק קינוח, של ידידי דודו בן שמחון, והקינוח הזה נקרא כדורי רפאלו עם אננס. אז בואו נצא לדרך. אוקיי, אנחנו מתחילים עם 50 גרם חמאה שאנחנו ממיסים במיקרו. כדאי להכין קערה. בואו נגמור קודם כל עם החמאה, נכניס אותה למיקרו. משהו כמו 40 שניות. בינתיים קחו גם 150 גרם שוקולד לבן, גם אותו אנחנו צריכים להמיס. בואו נכין אותו בכלי אחר. ועוד חצי חבילה אחת. מה יוצא? נכניס את השוקולד, שוקולד לפחות לפי דעתי, אבל החמאה עוד לא נמסה. ניתן לה עוד קצת. בואו נראה מה הלאה. אנחנו צריכים קופסה אחת של חלב ממותק. מי שלא מכיר דבר כזה, איפה אני? הנה דבר כזה, יש להשיג בכל סופר, לא חייב של חברה הזאת, כל מיני חברות. בוא נפתח בינתיים את הקופסה. יאוי, הנה חמאה נמסה, שפוך אותה, שפוך אותה לתוך הקערה. תן לה טיפה להתקרר. בינתיים נכניס למיקרו את השוקולד. עוד אנחנו צריכים לעשות פעולה מקדמית. אנחנו צריכים אננס מקופסת שימורים קטנה, טחון במעבד מזון. אז בואו ניקח את האננס, יש קופסת שימורים גדולה, אז ניקח רק חלק. נוסעתי את הפותחן. פותחן. מישהו ראה את הפותחן? הנה. כן, נפתח את הקופסה, נקרב לנו את פוד פרוססור. ונשים כמה טבעות לפנים. מעריך שש נגיד. שש נראה לי סביר. אנחנו צריכים פשוט לרסק את זה. נכון? בואו נראה. נכון. הנה יש לנו את האננס
הופכים, אנחנו לוקחים את ה... פחית חלב מרוכז ומוסיפים לחמאה ומערבבים היטב עד שהם מתמזגים אחד בשני. שוקולד מהמיקרו, זה לקח פחות זמן ממה שחשבתי. אנחנו מוסיפים אותו לתערובת של החלב ממותק עם החמאה, ואנחנו מוסיפים לכאן גם את האננס שחתכנו, שקיצצנו. גם חצי כוס מהסירופ של האננס, ודבר אחרון שאנחנו מוסיפים זה בין 5-6 כוסות של שובבי קוקוס. ואנחנו מערבבים את הכל ביחד. עד שהם מתמזגים היטב אחד בשני. מקבלים את הערובת די אחידה. עכשיו זה הולך למקרר לכמשך שעה. ו... ניפגש לאחר מכן. אני מוציא את התערובת מהמקרר, יכולים לראות שהיא כבר די מוצקה, ופשוט אני עושה עיגולים. אני מכין לי קערה נוספת עם קוקוס בתוכה, ואני מגלגל את העיגולים בתוך הקוקוס עד למצב כזה, ובעצם זה כדור שהוא כבר מוכן ואני שם בצלחת. ככה אני עושה עם כולם אחד אחרי השני, את הגודל אתם קובעים לעצמכם. שוב מגלגל בתוך הקוקוס. והנה כל הכדורים מוכנים בצלחת, תראו כמה שהם חגיגיים ויפים וטעימים להפליא. אם כן, אם
אם כן, עוד מתכון הגיע לסופו. תודה רבה לדודו בן שמחון על המתכון הנהדר לכדורי רפאלו עם אננס. אחלה כינוח, אחלה טעמים. שיהיה לכם יום טוב ונעים, ולהשתמע. ביי.